ויהי במה חש וראש, הוא החש וראש, המולך מאוד ובעד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה, בימים ההם כשבת המלך החש וראש, על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה, בשנת שלוש למלכו, עשה משתה, לכל שרה ועבדיו, חיל פרס ומעדיו, הפרטמים ושרי המדינות לפניו, בערותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפאר גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלות הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפס ותכלת אחוז בחבל לבוץ וארגמן על גילי חסף ועמודי שש, מיטות זהב הכסף. על רצפת בת בשש ודר וסוחרת, והשקות בכלי זהב, וכלים מכלים שונים. ויין מלכות רב כיד המלך, והשקיעה כדת אין אונס, כי כן יסעד המלך. על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש, גם בשתי המלכה סתם משתי נשים בית המלכות אשר למלך החש וראש ביום השביעי כתובב המלך ביין אמר אם הוא מן בסתך הרבונה בגדה ועבדתה זיתר וחרקס שבעת עשר עשים המשרתים בני המלך החש וראש להביא את בשתי המלכה בני המלך בחדר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כתובת מראי ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים ידי העיתים כי כן דבר המלך לפני כל ידי דת ודין והקרוב אלה קרשנה שתר אדמת התרשיש מרס מרסנה ממוכן שבעה שרי פרס ומדן רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדעת מה לעשות במלכה בשתי על אשר לא סתר את מאמר המלך החש וראש ביד הסריסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא למלך לבדו אבטה בשתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך החש וראש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן באומרם המלך החש וראש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא בא והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי ביזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר המלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא בשתי לפני המלך החש וראש ומלכותה ייתן המלך לראותה טובה ממנה ונשמע פתגם המלך שרעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל הנשים יתנו יקר לבעליהן למי גדול ועד קטן והייתה בדבר בני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים לכל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידי בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה על שושן הבירה בבית הנשים אלי הנהגה סריס המלך שומר הנשים ונתון תמרו כאן והנערה אשר תיטב בני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן איש יושבי נערה שם ובאר שמות ושם ובאר שמות
ושמו מרדכי בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימיני, אשר גם ירושלים עם הגולה שרובתה, עם יחניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכנצר מלך בבל, והיא אומנת הדסה, היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, כי אין לה אב ואם, והנערה יפתור טובת מראה, ובמות אביה ואמא, לקחה מרדכי לא לבד. והיא בישמע דבר המלך ודתו. הוא יקבץ נערות רבות, ושושן הבירה, אליאן הגיא, ותלקח הסתורך את המלך אליאן הגיא. שומר אנשים, ותתב הנערה בעיניו, ותשא חסד לפניו, ויבל את עמותיה ואת מנותיה. לתת לה, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישנה את נערותיה לטוב. בית הנשים לא אגידה אסתר את אמה ואת מולדתה, כי מרדכי תיבא עליה אשר לא תגיד, ובכל יום ויום מרדכי מתהלך מחצר בית הנשים לדעת שלום אסתר ומה יעש בה. והגיע תור נערה, לבוא אל המלך אחשוורוש. מקץ היות לה, כדת הנשים, 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרקן, 6 חודשים בשמן עמור, ו6 חודשים בסמים, ובמרקי הנשים, וזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר, הנה תן לה, לבוא אימה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה ובבוקר שבה אל בית הנשים. שני אליאן שעסגז שריץ המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקרא בשם ובהגיעה תור אסתר, בת אחיל, דוד מרדכי, אשר לקח לו לבת לבוא אל. לבוא אל המלך לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגיא, סריס המלך שומר אנשים, ותהיה אסתר נשאת את חן בעיני כל רעיה, ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש, אל בית מלכותו, בחודש העשירי, חודש טבת, בשנת 7 למלכותו, ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותשא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר אל מלכותו, אל מלכותו, אל מלכות, וראש וראשה, והמלכיה תחת משתיים. ויעש המלך משתה גדול לכל שרה ועבדיו את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, ויתן מסת כיד המלך, ויקבץ בתולות. שנית, מרדכי ישב בשער המלך, אין אסתר מגלת את מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עשה כאשר עשה באומנה איתו. בימים ההם מרדכי יושב בשער המלך, קצף מקטן ותרש. שני סריסי המלך משומרי הסף יבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויוודע הדבר
למרדכי ויגד ויגד אסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על עץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן ונמדתה על הגיב הינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו בכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן מכן ציווה לו המלך ומרדכי לא יקרא ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך ויהי כי אמרם אליו יום ויום ויהי ואומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות תיעמדו דברי מרדכי תגיד להם אשר הוא יהודי ויעל המן ואיבז בעיניי ישלוח יד במרדכי לבדו כי יגידו לו את המרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש המרדכי בחודש הראשון חודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש כי פיפור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש שנים עשר וחודש אדר ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ופורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך ודתיהם שונות מכל עם ודתי המלך אינם עושים ולמלך אין שווה להניחם אם על המלך טוב יכתב לאגדם ועשרת אלפים תיקר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך ויעשה המלך את טבעתו מעל ידו ויתנה להמן צורר היבים ויאמר המלך להמן הכסף נתנו לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון בשלושה עשר יום בו והיכתב ככל אשר ציווה המן ושרי עם ועם, מדינה ומדינה כצבא ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד בשלושה עשר וחודש שנים עשר וחודש אדר ושללם לעבוד פדשי גן הכתב לינת עמדת בכל מדינה ומדינה גלו בכל העמים, ידיעות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים בדבר המלך
והדק נכנה בשושן הבירה, והמלך והמן... ישבו לשתות והעיר שושן הבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ועטר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוסיו, ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים ושום מוכי המספר, שק ואפר יוצא לרבים. ותבואנה נערות אסתר ושריסר ויגידו לה, ותתחלחה למלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל, ותקרא אסתר להתך משריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה, ויצא התך את מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויאגד לו מרדכי את כל אשר קראו, ואת פרשת הכס אשר אמר המן נשכן. אשר אמר המן נשכן, על גנזי המלך בא יהודים לאבדם, ואת פצ'גן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה, לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על המה, ויבוא עתך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר לעתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והעם מדינות המלך יודעים, אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית, אשר לא יקרב אחת דתו להמית לבד, מאשר ישיק לו המלך את שרבית הזהב וחיה. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם אחרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובתוויך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותיי עצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי עבדתי, ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. ביום השלישי ותיבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. והיא כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נושאה חן בעיניו, ויושב את המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית, ואומר לה המלך, מה לך אסתר המלכה ומה בקשתך? את רצי המלכות ואינתה לך. ואת אומר אסתר, אם על המלך טוב יבוא המלך ואמר. היום אין שתי אסתר עשיתי לו, ואומר המלך, מרו את המן. לעשות את דבר אסתר, ויבוא המלך ואמר. אין שתי אסתר עשיתי לו.
אסתר, ואומר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ונתן לך, ומה בקשתך? חצי המלכות, ותן אסתר, ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב, לתת את שאלתי, ולעשות את בקשתי, יבוא המלך ואמר. אל המשתה אשר עשה להם, ומחר עשה כדבר המלך, והמלך יוצא. ויצא אמר. ביום ההוא שמח וטוב לב, וכראות אמן את זה. את מרדכי בשער המלך, ולא קם, ולא זם ממנו, ועם עליה אמר. אני מרדכי חמה, והתאפק אמר. ויבוא אל ביתו, וישלח, ובית אוהביו, וזרש אשתו, ויספר להם אמן. את כבוד אשרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נשאו על השרים ונביא המלך, ויאמר המן. אף לא הביא אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר רצת, כי אם אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך, וכל זה איננו שווה לי, וכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך, ותאמר לו זרש אשתו, כל אהבה, ויעשו גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה, שמח וטוב לב. ביתר הדבר לפני המן. אשר הגיד מרדכי על ביתנה בתר, שני סרסי המלך משומרי הסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה? יקר ובלה למרדכי הזה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחצר? ומתון הלבוש והסור, על יד איש מסרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבו על הסור ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה
המלך, תדעו עליו, תלו עליו, ותלו את המן. הארץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שככה. רותם, זהו, תעשו מהרשכה. Oh, I'm a sinner, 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 I'm a sin
שם לפני המלך בלבוש מקוד, חלק בחור ועטרת זהב גדולה, בטח חיפוש וארגמן, בעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר, בכל מדינה, מדינה ובכל עיר ועיר, מקום אשר בא במלך. ודתו מגיעה שמחה וששון, יעדים כנפל פחד היהודים, משתם ויום טוב ורבים על הארץ, יעדים כנפל פחד היהודים עליהם. אשר הגיע דבר המלך ולתו לעשות ביום אשר ציברו את היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר השתתו היהודים חמה ושונם ניצלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך החש בראש לשלוח ידים בקשר העתם ואיש לא עמד לפניהם ונפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות והחשדר פנים והפחות ועושה המלאכה אשר המלך מנסעים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך גדול מרדכי בבית המלך ושומעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך בגדול ויקו היהודים בכל עדיהם עתק חרב הרג ועבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם וכשו שם הבירה הרגו היהודים ועבד חמש מאות איש ואת פרשנת ואת דלפון ואת הספטה ואת פורטה ואת הדליה ואת הרידתה ואת פורמשתה ואת הריסאי ואת הרידאי ואת ויזת העשר ונאמן ביום ההוא במספר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך נסתר המלכם בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת הסרט בני המן בשאר מדינות המלך מעשו מה שאלתך בינתן לך ובקשתך עוד בתיאס ותאמר אסתר עם המלך טוב, ינסם גם אחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת הסרט בני המן סרט בני המן יפלו על העץ ויאמר המלך לעשות כן ותינת אין דעת בשושן ואת הסרט בני המן ויתעלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויערבו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר מבנות המלך ניקלו ועמוד על נפשם ונוח מאוד בהם והרוג בשונאיהם 75 אלף ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן ניקלו ב-13 בו ב-14 בו ונוח ב-15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 בחודש אדר שמחה ומשתה ביום טוב משלוח מנות איש לרעהו ויכתוב עוד לחי את הדברים האלה וישלח ספרים על כל היהודים אשר בכל מדינות המלך החש וראש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 חודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאוד והם
והחודש אשר הפך להם יגון לשמחה ואיזה ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן עכשיו היהודים לעבדם, והטיפו הוא הגורל לאומה מול עבדם. ובגורל, לפני המלך אמר עם הספר, ישוב מחשבתו הרעה שחשב על היהודים, על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן, קראו לימים האלה פורים על שם הפור, על כן, כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם ועל כל הנדים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם כל שנה ושנה בימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם ותכתוב אסתר המלכה בת אביחי מרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים על כל היהודים אל שבע ועשרים ומאה מדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועזרם דברי עצומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. ויעשם המלך אחשוורוש מעשה על ארגי הים וכל מעשה תוקפו גבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גדלו המלך עליהם כתובים הספר דברי הימים למלכי מדי ופרס כי מרדכי היהודי, ישראל המלך אחשוורוש, גדול היהודים, ורצוי ברוב אחד, ושיעור לאחור, עובר שלוש משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים, ורצוי לרוב אחד, דורש טוב לעמו, ודובר שלום, ואחד לאחור. הרב את ליבנו והדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו והנפרע לנו מצרינו ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם האל המושיע אמן